סרטון של היום. אני, ליאו ויוני, נשחק פורטנייט עוד פעם. אנחנו רנדום סקין כולנו. יוני עדיין לא משחק איתנו פורטנייט, אבל הפעם הוא משחק. אנחנו משחקים פה משחק של זומבים. כמה? כן, זה משחק נורא כיף. במשחק אתה אמור להרוג זומבים, לקבל כסף, לפתוח בתים בכסף ולקבל נשקים יותר טובים. למה שומעים את ליאו נשמע כמו איזה צפרדע? נכון, שומעים אותו. חבר'ה, ליאו הפך לרובוט. כי אם אתם שומעים אותו מוזר, זה אשמתו. כן. כמה כסף יש לכל אחד? כמה? 200? 2,000 ומה? ליאו, תצא בזה. ליאו, לא שומעים. חבר'ה, זה האח שלישי, התקשר אליי בדיסק. לא שומעים את ליאו טוב. תפסו. כל מה שנשמעת כמו זומבי. אי אפשר, כך. איך מביאים כסף? צריך להיות פה. חבר'ה. חבר'ה, היה פה מתנות ולקחתי אותם וזה הביא לי גוגן. מה? זה. יש פה כזה עץ של מתנות, אז פשוט לקחתי. הנה, למישהו פה יצא מסור. המסור הזה אינסופי, עדיף לכם לקחת אותו. אוקיי, אני קונה לנו את החווה, אני קונה את החווה. זה 5,000. אין לי מספיק. למישהו יש 2,000 שקל? כן. תביא 2,000 שקל. למה? מה אתה רוצה לקנות? את החווה. בסדר. שנייה, יש גם פה מתנות. חבר'ה, זה אחלה ל-XP. בסוף הסרטון אני אראה את השם של המפה. זה יהיה סרטון ארוך כזה. יוני, בוא. נעשות לך את כל הכסף שלי. נטע חווה. איזה חווה? בוא, זה לא החווה. כאילו, זה לא חווה, התכוונתי לבית הזה. הבית הזה מטורף.
אוקיי, גם פה יש מתנות. תן לי את המתנות. אני פתחתי. אתה אמור לקחת אותם, לדרוך עליהם, לא לפתוח אותם. לכל אחד יש מתנות משלו. אליהו, פתחנו? אומייגאד, יוני בוי, יש פה סיקרט קוין, קח את הקוין הזה כאן, קח אותו. קח את הקוין. זה הביא את זה רק לי, אבל זה לא רק לי ולא טוב, זה הביא את אלה. מאחוריך. הגוגן הזה אופי רצח. ליאו, אתה צריך עזרה? יש פה זאבים. כדי שמה? אני כל שניה שומע דאבל פוינט, אני לא יכול לשמוע אותך. אני שומע את המשחק חזק מדי. מה, והם הגיעו? כמה כסף יש לך, עומרי? אומייגאד. 7,000. שבע אלף יש לך, עומרי? זה מראה 1,000 אבל זה 5,000. עומרי, שמתה אתה מביא לי 5,000, 3,000. יש מצב ל-700 למישהו? כן. אוקיי, תודה. מה זה אינסטקיל? אומייגאד, אני מוריד 300 מיליון. אוקיי, עשיתי לעצמי וואן שוט. או חבר'ס? אינסטקיל זה חזק, אבל אני עושה לעצמי וואן שוט. אוקיי. חבר'ה, כן. בסוף המשחק זה יהיה סרטון ארוך, חבר'ה. בוינג! חבר'ה, זה יהיה סרטון ארוך, זה יהיה איזה 30 דקות. מה? אני קונה את זה. קניתי ב5,000 מקום, קניתי כזה מלא מקום ב5,000. איפה אתם? קניתי פה מקום ב5,000. כן, אבל איפה אתם? או, קיבלתי סקארל. יש פה מלא תיבות, אני מציעה לכם לבוא. איפה אתה? אני למטה. מישהו רוצה את זה? אוקיי, כל המקרים. לא, לא, לא. חבר'ה, זה קשה מדי עם האינסטקיל. אני פשוט יכול לעשות ככה,
כולם מתים. אוי לא. מה זה? ביצים? זה 2,500? למה הדברים כאלה? עומרי, אתה רוצה לעשות עומרי, אני נותן לך נשק, נעשה אותו, תיתן את כל העירייה עד סוף ותחזיר. זה הנשק הכי טוב במשחק. הולי שיט. תביא. כך, זרקתי אותו פה. כך. יוני, אז הצ'קים שלנו, אל תקרב אליהם, זה יהרוג אותך אם אתה מתקרב אליהם. כי עכשיו יש מוד כזה שהכל אם עכשיו אפילו דבר קטן, נגיד זה פצצה שלך מוריד, פוגעת לך בום, אתה מת, זה מוריד לך 40 מיליון. רק אני חושבת שלמה שהוא לא יעבוד הסרטון. אני גם חושב ככה, אבל נבדוק. מקסימום זה לא יעבוד, אז נדע שאנחנו לא יכולים. אז נעשה עומרי, למה אפשר לראות עם הנשק שנתתי לך מקודם? מה? למה אפשר לראות עם הנשק שנתתי לך מקודם? מה זאת אומרת? חבר'ה, יש פה חווה בארץ. עומרי, הוא לא יריע. עומרי, הוא לא יריע. מה זה? מי צריך להרוג? אני לא יודע מי זה האיש הזה שאנחנו צריכים להרוג, אבל... כמה זה עולה החווה הזאתי? כמה כסף יש לכם? 3,000. מישהו יכול להביא לי... אליו, אתה יכול להביא לי את הכסף שלך? לא, אתה יכול להביא לי, בגלל שיש לי את הדבר הזה שאני לא יכול להביא כסף ממנו. עומרי, זה לא יריע. אז יש לי אורפי מדי, לא כזה משנה. אתה יכול להביא לי את הכסף שלך? כן, כך. קנה את החווה, קנה את החווה. מישהו יכול להביא לי 1,600 שקל? וואו. חווה. שנייה, הדברים פה 2,500, אז יש פה צ'קים טובים. יש פה אולי דברים טובים. מישהו בצד תיבות? הנה. מה? יש פה את מה זה? ליאו, מה קנית? גם אני קניתי. אומייגאד, אני חוסך לזה. כאילו, יש לי גוגן וזה הדבר הכי חזק במשחק, אבל די. עומרי, אתה טיפה את המזגן הזה. לא, אני לא יכול. לא, אבל חרטו. אבל אני מחזיר לך, אני רק רוצה טיפה כסף. אני גם צריך, אני רוצה את מיניגן. אז שתסיים לעשות למיניגן תקדים. אוקיי, אבל רגע, שנייה. אני שנייה חוזר. אני לא יוצא או משהו, אבל... אני הולך פה לאיזה מקום. כאילו, מה אתה חושב שאני מביא לו את זה? זהו, עומרי, יש לך מספיק כסף? כן, אבל... שנייה. אוי לא, יש אינסטה קיל. יוני, זה מטורף. האינסטה
עם מיניגן הזה? אינסטקיל עם המיניגן, שאני חושב על זה, זה באמת אופי. הם הרגו אותי. כן, הם עושים וואנצ'ר. זה לא משנה אם אתה מת. אני הרגתי את עצמי, חבר'ה. כמה זמן הסרטון? ליאו, אם אני... שנייה. חבר'ה, אני אכנס לדיסקורד כדי שאני יכול. עשיתי שייר סקרין על ה-OBS, אתה יכול לבדוק כמה זמן הסרטון? מה? 15 הולי שיט, זה אופי. המיניגן עם זה אופי. אז אומרים שאלתי פעם. אבל אתה לא צריך, יש לך מיניגן. אני עכשיו בעצמי משתמש רק עם המיניגן. הרגנו 600 זומבים. אומייגאד. יואו! יוני עלה, יוני תעלה, יוני תעלה. תיסע, אתה יכול... תירה. אתה יכול לראות עליהם. כן, גם לי. ויש לכם? וואי! יוני, אני יורה עליך ואז נרץ לתוך הזומבים. נו, עמרי, תביא טיפ את הרגל. אינסטקיל. אוי, לא. לא! יוני? יש לי את הבאג בהגדרות שאני לא יכול לרדת מהאוטו. אומייגאד, האוטו התפוצץ והוריד אותי. נו, עמרי, מה אכפת לך טיפה להביא לי? אבל למה? אתה יכול להשיג את זה גם, נראה לי. איך. שנייה, כמה זה עולה? 5,000? אומייגאד! אוקיי, טיפ ממני, תהרגו תרנגולים. כל מי שצריך כסף, תהרגו תרנגולים. או אם אתם צריכים כסף, תהרגו תרנגולות כאלה. קניתי לנו את החווה. אומייגאד. טוב, אני מתקבל עכשיו מלא כסף. כי... אוקיי. הולי שיט. יוני, תקשיב למה שאמרתי, תהרוג תרנגולים. אני כבר איזה 2,000 שקל תוך כמה שניות מהתרנגולים, אגב. מה? אני לא יודע מה לעשות עם 12,000 שקל. מה? לא, אוקיי, בוא אני אראה לך מה אתה עושה עם 12,000 שקל. אוקיי, בוא, אני מאחוריך. נו, בוא. 13. אוקיי, בוא אחריי.
הם מביאים רק את העצמות הגרועות האלה. לא, הם לא. רגע. קנה את זה. אוקיי, יש לנו עכשיו כניסה מפה דבר ראשון. בוא אחריי. קנה את זה, קנה את זה, קנה את זה. בוא לאיפה שהיינו. אוקיי, תעלה פה ללמעלה. טוב, קנה את זה. יצאתי נראה לי. יצאתי נראה לי, לא חזר. אמרו. רגע, בואו שנייה, רגע, יוני, אל תצאי עדיין. בוא אליי. בואו כולם, יש פה ארון עם 30,000 חיים. תרסו את הארון הזה, תרסו את הארון הזה. שתי ארונים. יאללה, אותו. אני HP חבר'ה. אני יכול להציל אותנו, הכל טוב. אני מעטתי. אם עכשיו יבואו מלא זומבים ואני ארוג אותם, אז יש סיכוי. הבאתי נשק שהוא לא יכול להוריד אחר. נשבע, אם אין בזה כלום זה יהיה עצוב. עמרי, לא אמרת שאתה הוריד אותם או משהו בזומבים? כן, רגע. יאללה, ועוד שנייה נהרס. אומייגאד. למישהו יש 3,000 שקל להביא לי או שזה 100,000? איזה 10,000. אז אומרים אפשר לי 3,000 שקל? כמה זה עולה? אוקיי, זה 10,000 לאחד. אומייגאד. למישהו יש 3,000 שקל להביא לי? לאו, כמה זמן הסרטון? אוקיי. טוב, אז זה הסרטון שלנו להיום, אבל מה לא זה? יוני עשה פייק. עמרי, די. בוא נגמור את זה עוד מעט. אני גם ככה כנראה זה לא יעלה, מה אתה? מה? יש פה משהו 30,000 חיים ונראה לי אני אוכל לצאת פה. אוקיי, הפעם אני בטוח שיש פה משהו מאחורה. אני רואה משהו מאחורה. אני מעטתי להכיר לי. מה? איך הגעת לפה? לא, כן, יש שם את הזה עם כל הרובים. איך הגעת לשם אבל? חפש, מה לך? אוקיי, לא, יש פה את הזה עם כל הרובים. אני מפסיק ככה מלא קילים. יוני בוא. נראה לי זה הרבה יותר חזק. אז יש לי ממש טוב לפה.
הוא מוריד איזה 2,000 כל ירייה. לא, אחי, אחד זה שלי חזק של החיים. אל תפתחו את זה, אל תפתחו את זה, אל תפתחו, אל תפתחו. נו, תפתחו אותי, מה זה נכון? אוי, אבל זה ככה למיליון שנה. נראה לי אחרי זה אני עושה save the world למי שמכיר. יוני, אנחנו עומדים לפתוח את זה. ענק מיליון שנה. מה אתה רוצה? לאו אמר מיליון שנה. תודה. היינו יכולים להגיע למקום הזה כל הזמן הזה. שנייה, קחו את המתנות, הן מזדמנות פה כל שנייה. מה? מה זה? מה זה זה? זה מאוד קצת הרבה כסף. זה מאוד לא, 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 אל תשברו את זה, יש פה קיר, אני יכול לראות. יש פה אחד שהוא סקאם. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו, חברים. אז ביי. סתם פייק. אני לא בטוח, זה די ארוך, זה כבר לא נהיה סרטון, זה כבר חרא, זה כמעט לייב. זה מה שאני אמרתי. 30 דקות זה המקסימום. אז זהו, חברים שלנו להיום. זה היה הסרטון, אז ביי, נתראה בסרטון הבא. רוצים מה? אתם רוצים באמת לסגור את הסרטון? לא, תסגור את הסרטון. אל תדאג לי, נעשה חתכים לחלקים האלה, מה שאנחנו עכשיו אומרים, נעשה חתך. יוני, אתה יודע שזה הסרטון שלי, כן? שמה? זה הסרטון שלי. כאילו אני... אז אומרי תעצור. חבר'ה? אני רציתי לומר שקודם היה פה ארון מהזה שפתחנו, ובגלל ה-NF HP פתחתי אותו תוך שנייה, ויש פה אחלה דברים. מה אתה כבר מצאת? כלום, אין פה כלום. יוני, אתה לא יכול לעלות משם. כלום, לאו. אז זה מסביב, אתה צריך לעשות את הסיבוב הזה. בואו לאיפה שאני, כי אני ממש לא מצאתי כלום. יוני, אל תבוא אחריי, כי אני ממש לא מצאתי כלום. ממש לא שברתי פה ארון והיה פה כזה, ממש לא. רק אומר לך, זה הנשק הכי טוב בכל פורטנייט נגד זומבים. יוני קנה את זה. לך לי מלא פיסטולים. איך זה לא עושה כלום? תראה על הזומבים, תראה על הזומבים. אם זה לא עושה כלום, אז תביא את זה. לך לבחוץ ואתה תראה. יואו, בואו נשלוט על ה-RPG, זה הולך מדהים.
אתה יכול לשלוט על ה-RPG ולהעיף אותנו מהמפה? האומנם? לא, אי אפשר, עמרי. רגע, מה זה? או, הבנתי, אנחנו צריכים למצוא מקומות סודיים. למישהו יש את הנייר טואלט הזה? אוקיי, אז הבנתי, אנחנו צריכים למצוא... אוקיי, אז אם אתם מוצאים את הארונות האלה, שברו אותם. יש פה דברים סודיים. יצא לי אקזוטי. טוב, אני יצאתי, עמרי. טוב, אז לגמור את הסרטון פה? אני מזמן היית צריך, כבר צריך לעשות חתכים. טוב, אז ביי.